יש לכם מידע עסקי? יש לכם מוצר ועוד אין לו ממשק וובי? יש לכם כמה מערכות והייתם רוצים לרכז אותם במקום אחד? בווידאו זה תוכלו להתקדם לשלב הבא ולשמוע פתרונות. בעזרת התשתית המתקדמת שלנו ועם ניסיון של למעלה מ-20 שנות פיתוח תוכנה, נוכל לתכנן עבורכם מערכת מידע בשלושה שלבים. שלב הראשון, פגישה ללא התחייבות ללימוד התחום העסקי, הצרכים והדרישות שלכם. השלב השני, פיתוח מסכים וובים עם התאמה מלאה למובייל. השלב השלישי, אינטגרציה עם הנתונים שלכם מכל הסוגים, דאטאבייסים, ווב סרוויסים, קבצים ועוד. המערכת מספקת טבלאות תצוגה, ספריית גרפים עשירה, עיצוב דוחות, שליחת מיילים, התראות אוטומטיים, דשבורדים וארגון מידע זמין על הווב. תשתית המערכת מבוססת על פולימר, פרויקט האופן סורס של גוגל לצד הקליינט, דוטנט בצד שרת ומייקרוסופט ריפורטינג סרוויסס עבור הדוחות. אתם מקבלים את כל הסורסים של הפרויקט ואחריות לתקינות המערכת. משתמשים בארגון שלכם באקסל? רכיב לייב אקסל הוא הפתרון עבורכם. תוכלו להכניס את אקסל לתוך הווב, בדיוק כמו גוגל דוקס, עם הרבה פונקציות לדשבורדים, גרפים, ארגון מידע, נוסחאות ועוד. אקסל על הווב לעבודה משותפת וחיבור למקורות מידע בזמן אמת. יש לכם הרבה מידע? בהסתכלות נכונה, המידע הזה יכול להיות מאוד משמעותי עבורכם. צרו קשר עוד היום ונבנה עבורכם מה שאתם צריכים ורק מה שאתם צריכים, בחשיבה לפרטים קטנים ובראייה כוללת ואחראית. פגישה ללא התחייבות. ניכנס במהירות לתחום שלכם ונוביל עבורכם את העבודה ביעילות מתוך אחריות אישית לסביעות רצונכם. נהיה בקשר.